ממשיך האדמו"ר הזקן, רק שלזה, לאותם מידות לא טובות שיש עדיין בבינוני, מועיל א', מצד חוכמה בינה דעת שבנפש האלוקית, הרשימו, הרושם במוחין, מתקשרות חב"ד שהייתה לו בתפילתו באהבה גלויה להשם, ב', מצד חוכמה, מצד חסד גבורה תפארת, שזה המידות, ויראת השם ואהבתו מסותרת בחלל הימני תמיד, שהייתה בהתגלות, היינו שאת הרצון שלו לשמש את קונו, את הקדוש ברוך הוא, הוא מבטא בתפילה. אחרי התפילה יש רושם מצד החוכמה והבינה והדעת, והאהבה המסותרת שהתגלתה בתפילה, שזה מצד החסד גבורה תפארת. אחרי זה מצד נצח עוד יסוד יש הרהורים חיוביים, ולא הרהורי עבירה כמו שראינו קודם, והמלכות אחר כך מבטאת מחשבה, דיבור ומעשה של תורה ומצוות, תרי"ג מצוות התורה. ממשיך האדמו"ר הזקן, כן? ושני הבחינות, חב"ד וחג"ת, הנ"ל מועילים לבחינת נצח עוד יסוד שלו, היינו, רגע אחד לפני שזה יורד למחשבה, דיבור ומעשה, להתגבר ולשלוט על הרע הזה, המתאווה תאווה שלא להיות לו שליטה הממשלה בעיר, להוציא תאוותו מכוח אל הפועל, להתלבש באברי הגוף, היינו במעשה ודיבור, ואפילו במוחו לבד, במחשבה, לערער ברע, אין לו לאותו הרע שבחלל השמאי שבלב שליטה וממשלה אצל הבינוני, לערער חס ושלום ברצונו שבמוחו, כי הרצון שלו מתוקן, הרצון שייך לכתר, בגלל שהרצון שלו הוא תקיף וחזק לעשות רצון קונו, אז זה משפיע גם על הרושם בחוכמה בינה ודעת, גם על האהבה המסותרת בחסד בועה תפארת, וגם על אותו כוח להתאפק ולמשול, שזה שייך לנצח עוד יסוד ובעיקר ליסוד, העניין ההתאפקות, שלא להוריד את האור הבלתי רצוי למחשבה, דיבור ומעשה, ואדרבה, עם אותו עוצמה של אור בלתי רצוי מעולם התור, להפוך אותו ולהוריד אותו למטה במצב של תרי"ג מצוות התורה. לקחת את העוצמה של המידות הבלתי טובות, ולהפוך אותה לעוצמה של קדושה. היינו שמושג ההתהפכה, להפוך את הרע לטוב אצל הבינוני, זה קורה בין היסוד למלכות, והמחשבה, דיבור ומעשי שלו זה בעצם פרי תוצאה של ההתהפכה בעבודתו של הבינוני. וזה מה שאומר כאן האדמו"ר הזקן, וכבוד מעט נראה את הרמז למידת היסוד, שהרצון של הבינוני מתוקן, וזה מה שאומר האדמו"ר הזקן, שאי אפשר לו להרהר חס ושלום ברצונו שבמוחו, שיקבל ברצון חס ושלום, הרהור זה הרע. העולה מאליו, זה לא שהוא העלה אותו, זה עולה מאליו מהלב, מהמידות הלא טובות שבלב למוח, כנזכר לאל. אלא, מה עושה הבינוני בעבודתו, בעבודת ההתהפכה שלו וההתקפיה שלו, מיד בעלייתו לשם, אותו הרהור לא טוב, שעולה מהלב למוח, דוחה הוא בשתי ידיים. שתי ידיים זה ביטוי שאין שקלא וטריא, הוא לא בא ודן עם הרע, הוא לא דוחה אותו בשמאל בלבד, ולא בימין בלבד, אלא בשתי ידיים, הוא לא נכנס איתו בכלל לשולחן הדיונים, הוא מסיח דעתו, הוא מעלה את הדעת שלו למעלה, לרצון של הכתר, כמו שאומרים על משיח שבא בשיח הדעת, למעלה מן הדעת, אומר אדמור הזקן באיגרת הקודש, וגם כאן אומר משיח דעתו, הוא מקשר את דעתו לרצון העליון, לששייך לכתר, מיד כשנזכר שהוא יראו רע, ואינו מקבלו ברצון, אפילו להרער בו ברצון, וכל שכן שמופרח אצל הבינוני להעלותו על הדעת, בבחירתו וברצונו, לעשותו חס ושלום, או אפילו לדבר בו, כן, יש פה שזה לא מתלבש לא בלבוש העשייה, לא בלבוש הדיבור, ומסיים האדמו"ר הזקן, כן? חייבים לומר ככה לבינוני, כי המהרהר ברצון נקרא רשע באותה שעה, והבינוני אינו רשע אפילו שעה אחת לעולם, היינו שמחשבה, דיבור ומעשה נקיים אצל הבינוני, גם מצד תנועת הנפש שלו, לכן הוא יכול לדעת שזה לעולם, גם לעתיד לבוא מצד תנועת הנפש שהוא נמצא בה עכשיו, וכן בדברים שבין אדם לחברו, מיד שעולה לו מאליו וממילא מהלב למוח, איזו טינה ושנאה חס ושלום, זה לא בא ממנו, זה בא מהמידות הלא טובות שלו, או איזו קנאה או כעס או כפיידה ודומיהן, הבינוני אינו מקבלן כלל במוחו וברצונו. ועד רבה, המוח שליט ומושל ברוח שבליבו, לעשות ההפך ממש, ולפנים משורת הדין, הבינוני מהדר להתנהג עם חברו במידת חסד, ועוד יותר מהתנהגות ובמידת החסד, הבינוני מתנהג גם הוא גם בחיבה יתרה, ועוד יותר מזה עד כדי כך, שאותה החיבה גם מודעת לו, לחבר שהתנהג עמו שלא קשורה, זה ניכר אצלו והוא מרגיש את זה, וכאן מסיים האדמור הזה כן, שהבינוני מוכן לסבול ממנו, מהזולת שלו, עד קצה האחרון, ולא לכעוס חס ושלום, וגם שלא לשלם לו כפועל לא חס ושלום, אלא עד רבה לגמול לחייבים טובות, כמו שכתוב בזוהר, ללמוד מיוסף עם אחיו, וכאן הרמז לעבודת הבינוני, שיוסף הוא ספירת היסוד, ומה שהיה עם יוסף, יוסף התאפק, ולא גילה את עצמו לאחים שלו בצורה בלתי רצויה,
ובדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא גם כן מוריד את השפע לעולם, למרות שיש למעלה תסריט שהוא בלתי רצוי, נבואה לא טובה צריך לבטל אותה, ולכן התפרסמה. נבואה טובה לא חייבת להתגשם, מכיוון שיש את העבודה שבין היסוד למלכות, ומה שיורד בפועל לעולם הזה זה גאולם בחסד וברחמים, ללמוד מיוסף עם אחיו, שגמל להם טובה תחת רעה, הגומל לחייבים טובות שגמלן היא טוב. מכאן מקור ההלכתי לברכה. עד כאן שיעור התניא היומי. בשיעור הבא, פרק י"ג, אנחנו נמשיך את מידת הבינוני, נראה מדרגות במידת הבינוני.